אסף, אלוף הגלים, לוטם בהר. ילדים יקרים, זה סיפור שנכתב על אסף הגולש, בעל לב הזהב, הגולש שאת הגלים כה אהב. אז הקשיבו ואספר לכם עליו. ומי הוא אסף, אתם שואלים? מי זה אותו אלוף הגלים? על ראשו רעמת טלטלים, בקופצנות עד הכתפיים מתגלגלים. עיניו הכחולות בצבע הגלים, וכשהוא מחייך, גם הם מחייכות מבפנים. בכל יום מוצא לו חברים בדרך, וכל רגע ביום עבורו בעל ערך. בנוסף לחיוך שתמיד על פניו, יש משהו שיודעים עליו כל חבריו. יש לאסף לב כגודל האוקיינוס רחב. במילים אחרות, פשוט לב זהב. בכל בוקר השמש זורחת במרום, אומרת לכולם בחיוך שלום. בוקר טוב, עונה לאסף בשמחה, מתרגש למראה הקסום של הזריחה. כהרגלו לעוד יום של גלישה מתארגן, ובפרחים שבגינה תמיד עוצר להתבונן. נוסע על החוף בהתרגשות גדולה, ומתכונן על החוף לעוד יום נפלא. בכל פעם שאסף לחוף מגיע, הוא יודע שיקרה משהו מעניין ומפתיע. גל גדול שירים אותו גבוה מעל כולם, או דג ששוחה לידו ולפתע נעלם. ובימי שמש בשמחה הוא גולש, וגם בימי גשם איננו חושש. כי לפעמים הים שקט ורגוע, ולפעמים מרגש ופרוע. בוקר אחד הגיע אסף כהרגלו, הוציא את הגלשן שחליפת הגלישה על גופו. לעוד יום של גלישה התארגן אסף, אך מישהו את מבטו חטף. הוא הבחין בילד, יושב על החוף, מביט אל האופק, אל האינסוף. לידו גלשן ומבט מפוחד, ולצידו של הילד אין אף אחד. אסף ניגש ושאל ברגישות, ילד, הלכת לאיבוד? לא, ענה הילד בחשש. דווקא הגעתי לכאן לבדי, די נרגש. ומה קרה? שאל אסף בסקרנות. ניסיתי לגלוש, ענה הילד, אבל הרגליים שלי רעדו בפחדנות. בפחדנות? שאל אסף בתמיהה. כן, הן לא הפסיקו לרעוד לשנייה. אסף הבין שהילד לגלוש לא הצליח, ועמוק בליבו לעצמו הבטיח. הילד הזה עוד יהיה גיבור הגלים. הוא ירכב עליהם, מבטיח באלו המילים. הוא שאל את הילד בחיוך גדול, תרצה לדעת לגלוש מבלי ליפול? לרכוב על כל גל שאליך מגיע? לצלוח את הים כשהגל מופיע? הילד היסס וענה בעצבות, באמת תודה לך על האדיבות, אבל אין לי סיכוי, הרגליים רועדות. תודה, אבל נראה לי שאפילו לא כדאי לי לנסות. בוא נעשה הסכם, אסף אמר. להיכשל תמיד אפשר. בוא ננסה יחדיו להצליח. ונכון שאני לא יכול להבטיח, אבל בוא ננסה יחדיו לגלוש כמה רגעים, ואולי נצליח לתפוס כמה גלים. ואם ניפול? שאל הילד בפחד. ענה אסף, אז ניפול ביחד. ואם יברח לי הגלשן? אז נגיד לו לחזור לגלשן העקשן. ואם יראה שאני פשוט לא טוב, אז ננסה שוב בקרוב. אני מפחד לקום מהכיסא, ענה אסף, בוא ביחד ננסה. הילד קם על שתי רגליו והחל לצעוד, ואסף לצידו, שומר עליו שלא למעוד. הוא עלה על הגלשן, החל לחתור בחוזקה, ואסף לצידו בכל רגע וכל דקה, שומר, דואג, מסביר, מלמד, והילד לפתע כבר לא מפחד. ואז הכריז אסף עם חיוך על השפתיים, כשאגיד לך, תעמוד על שתי הרגליים. הילד נבהל, הרגליים שוב רעדו, אך הביט באסף והם לפתע נרגעו. הילד ידע שהפעם לעמוד על הגלשן יצליח, בדיוק כמו שאסף הבטיח. כי עם אסף לצידו הוא יצליח במשימה, והחל לקחת בביטחון נשימה. הוא הסתכל על האופק, התרכז בהוראות, שמע את אסף אומר לו מה לעשות. וכשברכב מכופפות וידיו פרוסות לצדדים, הוא לפתע נעמד כשהגלשן חתך את הגלים. ואסף המשיך לצעוק לעבר הילד בשמחה, אתה מלך הגלים, תראה איזו הצלחה.
תראה איזה גל גדול עכשיו חלף, הכל אתה יכול, בהתרגשות אמר אסף. והילד עם חיוך מתרגש שהחלום שלו סוף סוף מתממש, שהיה שם מישהו שהאמין בו בלי פחד, ושהם הצליחו לעשות זאת ביחד. זה היה אסף, אלוף הגלים, עם לב של זהב, החיוך והטלטלים. ידע שכל ילד וילדה יכולים להצליח לגלוש על הגלים. זה מה שבעצם כולנו צריכים, אדם כמו אסף, שיפיג את הפחדים, כזה שיאמין בנו עד שנצליח, וידע להרגיע עם חיוך מבטיח. מאז אסף והילד גולשים, תופסים גלים גדולים כקטנים, והילד יודע שאם אסף לצידו, גולש בגלשן בגל לידו, הוא יצליח לגבור על כל המכשולים. ככה זה כשמאמין בך אסף, אלוף הגלים.